מה החזון שלך? אני אדבר על החזון של מועדון היזמים. דמיינו מערכת חינוך שיש לה שלוש מטרות. המטרה הראשונה היא לפתח מיינדסט של יזמות. מיינדסט שאומר שלא משנה מה קורה, תמיד אפשר לעשות את זה טוב יותר. וזה לא משנה אם בחרתם בפועל להיות יזמים או שכירים. שתיים, דמיינו את זה שבגן ובבית הספר היסודי יש מטרה אחת למערכת החינוך. לעזור לכם להבין במה אתם טובים ומה התשוקות שלכם. ובחטיבת הביניים ובחטיבה העליונה עוזרים לכם לפתח את החוזקות שלכם, כדי שאחרי הצבא אתם תדעו בדיוק מה אתם רוצים לעשות. ודמיינו מערכת חינוך שמעניקה לכם כישורים אמיתיים, שבאמת עוזרים לכם להצליח בחיים, כמו השכלה פיננסית ועוד הרבה דברים אחרים. זה מה שמתן, השותף שלי במועדון היזמים ואני, רוצים ליצור ומתכוונים ליצור. מה המטרה הבאה שלך? אז אם כבר דיברנו על מועדון היזמים, אני רוצה שכשמישהו יחשוב להקים עסק, בדגש על צעירים, אבל כל אחד שרוצה להקים עסק, כשהוא יחשוב על זה, הדבר הראשון שיעלה לו בראש זה מועדון היזמים. זו המטרה שלנו.